עולם הספורט לא שייך רק לצעירים, וטורניר הכדורעף של הליגה למקומות עבודה הוא ההוכחה לכך. הטורניר השנה נקרא על שם חיים רייזמן, זכרו לברכה, תושב קריית אונו. חיים הקים את קבוצת דן רימון, שלמעשה הורכבה מהנהגים שעבדו בקווים שהובילו לתחנת רימון בקריה. חיים אף פעם לא היה ספורטאי, אבל כשהחבר'ה ישבו בדן, ברימון, בשכונת רימון, בתחנה הסופית, והם כל כך השתעממו ומה לעשות, ואנשים שכל כך הרבה שנים ורק בגיל, אני חושבת שחיים היה אחרי 40, והוא מצא שהכדור אף הוא משחק לא אגרסיבי, לא צריך להיות גבוהים, לא צריך לרוץ כמו בכדורגל, וזה באמת מתאים לאנשים אחרי יום עבודה. בטורניר, לאחר מאבק עיקש, זכתה לבסוף חברת החשמל. את הגביע העניקה אמו של חיים.